איפה את? אני ברמת גן. את כל שנה נמצאת כאן? אני גרה פה ואני נהנית מפה. תגידי, השנה הרגשת משהו מיוחד? הגשם הפריע לנו למרות הגשם כולם פה ונהנים. ולא ויתרו על היום הזה. תגידי, מה זה רוזבאך? רוזבאך זה יום של הפרסים שכולם נפגשים פה ויש היכרויות בין הצעירים. זו המטרה העיקרית? בעיקר, וליהנות ולפגוש את המשפחות. אבל השנה הגשם יבריח אתכם. לא, דווקא לא, כולם פה ונהנים. תודה רבה לך. תהיה בריא. חנום, איזה שומע מברק בשיר? איזה שומע המצ'נין מברק בשיר. לא שומעתית. שפה עבורתי. חילי, ואחרי זה נגיד מכונית לישראל? נון זה הסלה. אז כג'ה עומדית? אז פרס. מאיפה את? אני מאשקלון, מפרידה. נו, היום באת לחגוג את רוזבאך? ומה קרה? אני בהתחלה לא האמנתי שיש את הממונה. עד שאימא שלי אמרה שהיום קמתי מוקדם והתלבשתי ובאתי לכאן. נו, והתאכזבת? כן. ובכל זאת? בכל זאת באתי. מה, את אמרת קודם לכן שרואים את התוכניות שלנו. מה? את אמרת קודם לכן שאימא שלך רואה את התוכניות שלנו. כן. וגם את? אני כן. מה האמא אומרת? היא אומרת שזו תוכנית מאוד יפה. שלום. סלם. סלם חנה, מעבר לשומע. חי לחום. איזה שומע מברק בו. מרסי, איזה שומע. באנגלית שרוז יהיה? סין זה בדר. יעני ש? יעני, בעד אז פסח כהמי איראן, יום יום טופר כשידוך למצוא. ערוסים מקונים. שומעת. אמרו לי על פרקה, אבל נוכנה לשום פסח. ארם. ארם יאן בירון, בית הרחן, כבב בוחולן. חיילי, חיילי בוחולן. שרת. שומע כוג'ה זה נגיד מכונית חנום? ראשון. שומע ש? מנה מאמין טוב. מרסי, חיילי מאמנו, מרסי. בעדה חיילי מוצא קרם. אז שומע כזעמת מכשת, ברנומה תו חיילי ג'ולבה, אינשאלו גם שמואפק וקום יופוש. יא כיבוד, יא כינבוד, נרס חדה, איש כס נבוד. יחל לסוס כבוד, כמיכל שואר קונה. גוף, מיכל שוקונה, שואר קונה, אמרה לי נששבה כשם, מנת איש כנה כשם. Thank you.
איזה שומעה מבורק. תגיד, נו, היום היה עצוב היום. כן, אף אחד לא בא, ראש הממשלה ביטל. למה? בגלל שירד גשם. ואתם בכל זאת נשארתם. כן, נשארנו. נהננו כמו שצריך לנות כל שנה. נו, איך תברך אותנו בפרסית? מבורק את גשם. سلام عرض میکنم خدمت بینندگان عزیز. همینطور که میدونین امروز 13 به در روز باغه، همگی اومدیم اینجا دور هم جمع شدیم. امیدوارم که این عید به همگی شما خوش گذشته باشه. متاسفانه بارون اومده و کمی از ایرانی ها اینجا نرسیدن. در هر صورت اینجا ایرانی بسیاری هستن و ما از اونا مصاحبه خواهیم کرد. با ما باشید و امیدوارم که عید پسح و روز باغ همه ایرانی ها مبارک باشه. به همه بچه ها با پدر مادر آزون باشن. درستی خیلی بینید. تشکر. آرانی مینتانیا. مینتانیا عدل پارک نومی و بخور زود روز باغ لو اتکیم. מה זה אומר בשבילך? אני הייתי מציע שלעזוב את כל הרוזי באק, לעזוב את כל העניינים החשובים ביותר, לטפל באיראנים, העולים החדשים, יותר חשוב מה שהכל. ובכל זאת היום באת? היום באתי כדי שהבאתי כמה עולים חדשים לראות את הרוזי באק. אתה פעם גם כן היית עולה חדש? אני ב-50 עליתי לארץ והייתי באמת עולה חדש. ובכוחות עצמנו, עד היום הגענו למסב כזה, ברוך השם. כמה יש יוצאי איראן בנתניה? יוצאי איראן, 20,000 יוצאי איראן נמצאים בנתניה, כולם מסודרים, כולם טובים, כולם תורשים לכל העולים חדשים דרישת שלום. יש לך הזדמנות לברך אותם? אני מברך את החג הזה לכל האיראנים, שיהיו בריאים ויהנו מהחיים הטובים ביותר במדינת ישראל. ושיהיה להם קליטה יפה. שיהיה להם קליטה טובה. מנה, זאת אומרת, איראניה, מורים ישראל, תבריג ארז מכונן, וחוש מכונן אמר שאיראניה דר איראן עשן, תשיביין דר ישראל, במו שרקת כונן. מה אמרה עננה, תוכניות הם חיל חשנגי. ואחר כיף מכונן. יקל בזמן ברשום. ראש מרחסים. אנחנו ממשיכים לשוטט כאן בפארק הלאומי ברמת גן. כפי שידוע לכם, השנה הגשם קלקל לחוגגים את החג. רוזבאג נשטף בגשם. יחד עם זאת, החוגגים נשארו וממשיכים להסתובב על מנת, איך אומרים, לחגוג את רוזבאג. אבא סלאם. סלאם עליכם. אהבה לשומע. אהלן בו. אהיד לשומע מובארק בשם. ברור לשומע. אהלן מאמנו. בלי אהלן. יני של רוזבאג. אמרו? همه جای دنیا رسمی که میان خوشی هستن
فقط؟ بله. این روز باغه؟ آه دیگه الان داده باروخ حشن هوا شد. باروخ حشن یعنی چه هوا شد؟ بارونی نیست آفتابه. بله بله. شما کجا زندگی میکنید؟ بینه برد. اسم شما؟ کرامت. مرسی، خیلی ممنونم خانم عزیزی از اجداد. سلام.